זאת, מה עמדתך ומהי עמדת השר לגבי הפטור שמקבלות נשים דתיות, הפטור האוטומטי שהן מקבלות מהשירות? האם זה לא, האם הן לא צריכות לשאת כמונו בנטל? ובתוך כך, לא קשור, גם נשים דתיות ציוניות רגילות, נשים, האם הן לא צריכות או לא יכולות לשאת בנטל בדיוק כמוני? ומתוך כך אני גם רוצה לשאול עמדתכם לגבי אותו פטור שיקבלו כל בוגרי החינוך הממלכתי-דתי במסגרת הישיבות הציוניות הגבוהות עד גיל 23, מה שכמובן אומר שלאחר מכן מי יודע כבר כמה זמן הם ישרתו ואם בכלל, וכמובן גם על ישיבות ההסדר, שגם הם מקבלים פטור מרוב השירות הצבאי. בזמן שאנחנו כל כך מתעקשים לגייס את החרדים, הייתי רוצה לדעת מדוע כל אלה מנסים לקצר את השירות שלהם ולהתחמק משירות, וכמובן מה עמדתכם האישית בסוגיה הזו. תודה. תודה לחברת הכנסת סתיו שפיר. בבקשה, אדוני. השר משיב. כן. אדוני היושב-ראש, עלו פה שאלות רבות שלא קשורות לשאילתה עצמה, אבל אני רוצה להתייחס. ראשית, אני שואל אתכם, את כל חברי הכנסת, מה קורה עם גיוס בני המיעוטים? אני שומע על ישיבות ההסדר, אני שומע על 16-17 חודשים, ואתם צודקים, דרך אגב. ואתם צודקים. ואני שומע לגבי גיוס נשים, והנושא הזה חשוב ביותר. אני שואל, אני לא יודע אם יש פה חברי ועדת שקד באולם, אבל אני שואל, איפה נושא גיוס בני המיעוטים בוועדת שקד? איפה הוא נעלם? לאן הוא נעלם? סליחה. איפה הנושא הזה? גם של החרדים וגם של בני המיעוטים. ואדוני היושב-ראש, אני רוצה לומר לך, אני יודע, לרבים מחברי בסיעה גם, שהיא, אני לא מצטט את זה, אתה שטיח. יכולים לשבת היום ולריב על הדקויות האלו, אבל הנושא של הגיוס של בני המיעוטים חייב להיכלל. וחברי מהשמאל, שאני שואל אותם שאלות, את אנשי יש עתיד ואחרים, אומרים, זה נושא רגיש ובעייתי, ונעשה את זה בהידברות ובהדרגה. ואני אומר להם, סליחה, אבל למה שאנחנו מדברים על אחינו החרדים, אתם שוכחים את זה רגיש, הדרגתי ובהידברות. אז אני מבקש, ואת אותה רגישות, את אותה רגישות שאתם מפגינים כלפי בני המיעוטים, שזה חייב לעשות בהידברות, בהדרגה, ברגישות, למה לא נחיל זאת גם על אחינו החרדים? ולכן אני בא ואומר, לא תהיה איפה ואיפה. הנושא הזה ייכלל. לגבי שאלתך, לגבי הנשים, הכנסת חוקקה חוק שנוגע לנשים משתמטות שמנצלות את הפטור הזה ממניעים פסולים. ניהלנו ויכוחים, החוק הזה עבר. אני לא מדברת עליהן, אני מדברת על נשים שהן באמת דתיות. למה הן לא יכולות לשרת? אם אתם רוצים להאריך את השירות לנשים חילוניות, אתם אומרים שצה"ל צריך את הנשים, למה שהנשים הדתיות לא ישרתו? מה מונע מהן? אני בעד שירות של נשים, גם חרדיות וגם דתיות. דרך אגב, חברת הכנסת סתיו שפיר, היום המספרים של נשים חרדיות שמתגייסות לצבא נמצאים בעלייה. המספרים, יש פעילות מבורכת של ארגון, כמה שיותר חרדים בצבא, יהיו פחות דברים מוחשים כלפי החרדים. אתה יכול גם לעזור בצמצום הבעיה הזאת. אתה יכול גם. וחבר הכנסת גפני, שחיילים חרדים משרתים בצבא,